שלום, תראו מה יצא ממעדנות, מקלות פילו, תפוחי אדמה, מאפה פילו במילוי תפוחי אדמה. תראו איזה יופי, ללא מרגרינה, חדש. ואני רואה גם שאת המדבקה האדומה. אז זה בא ככה בקופסה. בכל אחד יש שניים כאלה. ואני כבר חיממתי, מי שרוצה לקרוא פה. אז אני לא שמתי סומסום וגם לא הברשתי ביצה, ניתם את זה ככה, חיממתי את זה בטוסטר אובן. טוב, אז בוא נשים פה, נביא את הבורקסים שלנו. טוב, יש כזה גם גבינה שטעמתי אותו והוא היה ממש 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 טעים, אלה סרטון. אז בוא ניתם את ה... תפוחי האדמה שלנו. הנה, קח לנו חצי. טוב, okay, הנה תפוחי האדמה. טוב, טעמתי, הבורקס ממש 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 קרנצ'י. תראו את המקל פילו הזה והמילוי של תפוחי אדמה, תראו איזה קרנצ'י זה, ממש ממש טעים, קרנצ'יות, מרגישים תפוחי אדמה כמו שיש במאפייה. בין תפוחי אדמה לגבינה אני מעדיפה גבינה, כי אני תמיד אוהבת יותר גבינה מתפוח אדמה, אבל ממש ממש מזכיר כאילו קניתי את זה עכשיו במאפייה. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תירשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!